הדרך הרביעי בעת אשר יגיע אדם בתורת השם ויקרא בדברי הנביאים והכתובים ויבין בנועם המוסרים ויראה אזהרות ועונשים, יקרד לדברים ויכין ליבו להיטיב דרכיו ומעלליו ויתרצה אל השם כעניין שנאמר בישעיה, ואל זה הביט אל עני ונכה רוח וחרד על דברי. וכן כתיב בעניין יושיהו המלך בספר מלכים ב' פרק כ' ב', והיא כשמוע המלך הדברי ספר התורה ויקרא את בגדיו. ובעניין עזרה נאמר כי בוכים כל העם כשומעם את דברי התורה. מסופר בגמרא מסכת קידושין כי הייתה מחלוקת בין החכמים מה יותר חשוב ממה, האם המעשה קודם ללימוד או הלימוד קודם למעשה. בסופו של דבר נמנו וגמרו, כלומר הגיעו לקונצנזוס, גדול הלימוד, שהלימוד מביא לידי מעשה ואין המעשה מביא לידי לימוד. כן, יש אנשים מקיימים מצוות 120 שנה אבל לא פותחים ספר, אבל לימוד הוא יביא למעשה. אני יודע, אתם יכולים לשאול אותי שאנשים גם לומדים ולא עושים מעשים, אז באמת למה? התשובה היא זאת, בכל דבר יש עדיין בחירה חופשית, בכל דבר, אבל בדרך הטבע, על פי אמות המידה של ההיגיון, אז באדם שהוא לומד, הוא מתחיל להבין, יורד לעומק הדבר, ואז הוא משנה דרכיו, כמו שכל אחד מאיתנו שינה כל מיני הרגלים, כשהתברר לו שהם לא טובים, שהם מזיקים לבריאות, וכדומה וכדומה וכדומה. אם כן, דרך להגיע לתשובה היא לימוד התורה. בתורה בן אדם נחשף לבריאה שהבורא יתברך ברא, לחוקים שאלוקים נתן, לשכר המצפה למי שעומד באותם קטגוריות, ורחמנא ליצלן העונש שיכול להביא האדם על עצמו על ידי מעשים רעים. התורה פונה לתבונה של האדם, מותר האדם מן הבהמה עין לבד התבונה. אם כן, הדרך להגיע לחזרה בתשובה היא זאת. פעמים רבות רבות אחרי ההרצאה שואלים אותי אנשים, יפה, אז מה הצעד הראשון שהרב מציע לי לעשות בדרך לתשובה? אז אני יודע שהרבה רבנים, רוב המרצים, זה מציע לו שמירת שבת, זה טהרה, זה כשרות וכיוצא וכיוצא בדבר. אני אומר לאנשים רק דבר אחד, לאור הדברים האלה, תלמד תורה. כמה? שעה, שעה בשבוע. כי אם אני אגיד לו הרבה, הוא לא למד כלום. בשעה. ומתוך הניסיון שלי, שנים ארוכות, השעה הפכה לשעתיים, הפעם בשבוע הפך לפעמיים, אחרי זמן קצר הבן אדם נמצא בלימוד, ולאט לאט הוא מתחיל לעשות. למה הוא מתחיל לעשות? מתוך מוטיבציה אישית. כשאתה אומר לו, תעשה, יש באדם יצרה, מתקומם. מה אתה תגיד לי מה לעשות? מה אתה מתערב לי בחיים? וככה זה טבע של האדם. אבל הוא לבד, אומר הנביא, הוא לבבו יבין ושב ורפא לו. הוא לבד בשכל שלו, בטבעת שלו, הוא רואה את הדברים. וזה לא יאומן, זה עובד ככה. הנה ראיתם אולי, אתמול בא אליי איזה באדם אחד אחרי צהריים. כאן בסדר אם ראיתם, שב איתי איזה שעתיים. מישהו סיפר לי, שהוא עובד באלעל, יש מחשבים באלעל, ברור חרדי, שיש איתו בעבודה איזה בן אדם, לא דתי בכלל, לא דתי, יש לו תואר שני בפיזיקה, במתמטיקה, באיזה תפקיד שם. וככה התגלגלה שיחה ביניהם, והוא אמר לו שהוא לומד תלמוד. אמרו לו, אתה לומד תלמוד, אתה לא דתי, מה זה קשור לעניין? מאיפה אתה יודע ללמוד תלמוד? אומר, במקרה נגעתי בזה באינטרנט, והגעתי לאיזה מקום שאומרים שיעורים בתלמוד, ישבתי, הקשבתי ונדלקתי. אז הלכתי, קניתי גמרות שוטנשטיין, וככה אני לומד, גם מהגמרות,
וגם מהאינטרנט. אמר לו, מה כבר למדת? הוא אמר, גמרתי בבא קמא, גמרתי כל בבא מציע, גמרתי כל בבא בתרא, והוא נדהם. הוא היה בן ישיבה לשעבר, אז הוא שואל, נראה אם אתה יודע משהו. התחיל להגיד לו דפים שלמים בעל פה. ואז הוא שאל אותו אם הוא ראה הרצאות שלי באינטרנט, כן וכאן, אמר, אולי אתה יכול לסדר לי פגישה עם הרב, הוא הגיע, אני הייתי בהלם. אמרתי, לא שמעתי בחיים שלי אף פעם תופעה כזאת. ואדם חילוני, יושב, זה מה שהוא עושה בכל הזמן הפנוי שלו. כל יום שעות ארוכות, שלא תהיה טעות. בא הביתה מעבודה, אוכל, יושב, לומד גמרא. עם הסודנשטיין, ועם האינטרנט, עם ההרצאות, היום יש על כל הש"ס, אתם יודעים, דף היום הייתי יכול למצוא לך כל מיני רבנים, לא יודע, עשרות, מאות רבנים, בכל השפות. של שיעורים. ואני שאלתי אותו, אני לא מבין, לא נתקלתי, א', איך הצלחת לדעת לבד? אני לא מכיר באדם שהוא הצליח לחדור לגמרא בלי שיש לו רב, מלמד אותו, זה לימוד שונה לגמרי, זה מתודה אחרת. כן, הצלחתי. אבל גם לא התקלתי באדם שזה מה שתופס לו, מרתק אותו. אומר, אתה יודע מה, אני כבר למדתי הרבה דברים. גם מתמטיקה, פיזיקה, פילוסופיה, הרבה דברים. לא מצאתי שום דבר מרתק כמו זה. מה, אתה יודע מה זה מדהים? איזה קשלות, איזה תשובות, איזה תירוצים, איזה מה, איזה מו, ממש אני... מרותק, אתה ראית אותו כמו שהוא באיזה שואו. אני אגיד לך את האמת, אם הייתי... לפני 20 שנה יודע, אני עד לפני 5 שנים לא שמעתי את המילה גמרא, לא יודעת מה זה. לא שמעתי את המילה הזאת. אם הייתי לפני 20 שנה, לא הייתי לומד כל הלימודים, לא פיזיקה, לא מבט רק את זה. כי זה באמת מעניין, כל הדברים האחרים לא מעניינים, משעממים. אמרתי, איך הגעת לזה? אמרו, אני אספר לך. יום אחד איזה בחור בעבודה, אמר לי, הביא חומש. אמר לי, אתה מכיר את הספר הזה? אמרתי לו, לא ראיתי אף פעם כזה ספר. חומש, חומש. אולי תקרא את זה. בסדר, לקחתי את זה, יום יומיים החזרתי לו, ספר משעמם, תעזב אותי. אמר לי, טוב, אתה יודע מה? בוא נלמד ביחד. כל יום רק קטע קטן. פרשת שבוע מחלקת לשבע קטעים, נלמד קטע אחד. טוב, בסדר, כמה, 2-3 דקות, ויחד ישבנו, למדנו. ככה גמרנו את כל החומש שנה שלמה. שנה שנייה הוא אומר לי, בוא נעשה את זה עוד פעם. כל יום קטע קטן, אבל עכשיו עם רש"י. זה לא אמר, בוא נעשה. אז עשינו את זה עוד פעם, כל החומש עם רש"י. ואז פתאום, לא יודע מאיפה, במחשב אני רואה מילה גמרא, לא יודע מה זה גמרא, איזה שם כזה, לא מצאתי אף פעם. נכנסתי לראות מה זה, ונדלקתי. אני, כדרכי, לא שאלתי אותו, אתה שומר שבת, אוכל כשרות, עסקי, מה זה עסק שלי? או שהוא כבר עושה את זה, או שהוא יעשה את זה. זה לא ענייני. אני לא חוקר אותו. הוא לא צריך לתת לי דין וחשבון, וזה גם לא מעניין אותי. יש בורא עולם, אופניו נותנים דין וחשבון. אני אף פעם לא שואל שאלות אישיות על בן אדם. אבל אני הייתי מרותק אתמול, ישבתי איתו באמת באדם עם הבנה, עם ידע, רב תחומי. ובכנות, ממש, הנה הגמרא תפסה אותו. כל הזמן הפנוי זה מה שהוא עושה. זה מה שאנחנו לומדים כאן. בן אדם שהוא באמת לומד, הוא יבין. עד כדי כך שאמרו חז"ל, במדרש שלך, על פסוק בספר נביא. כי אותי עזבו, אומר הקדוש ברוך הוא, ותורתי לא שמרו. שואלת בגמרא, שואלת במדרש, פשיטה! אם בן אדם עוזב את הקדוש ברוך הוא, בטח שהוא לא שומר את התורה. תרשו חז"ל, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. שמרו שבא מחזירם למוטב. בוא, אתה לא מאלוקים, אין בעיה. תלמד תורה, התורה תחזיר אותך לבורא עולם. נכון, הצבתי שאלה שוודאי אתם שואלים. עובדה, יש אנשים לומדים פרופסור לתלמוד באוניברסיטה וכדומה. שהוא פרופסור לקבלה, פרופסור לזה, לא דתיים, אפיקורסים גמורים, כופרים גדולים. התשובה היא זאת, הם לא למדו את זה אף פעם באמת. הם למדו את זה רק מתוך מגמתיות, גם הם ורבותיהם, כדי להוכיח שהתורה לא נכונה והתלמוד לא נכון והכל, ואני אחראי לכל מילה שאני אומר.
הם למדו את זה בצורה מגמתית של אנטי. אבל אם בידם לזה ראש, תמים, תמים. לא לכאן ולא לכאן, הוא לא מאמין, אותי עזבו, הוא לא מאמין שיש אלוקים, תעזוב. אתה תלמד את התלמוד, אתה לבד תחזור לאמונה. זה חז"ל אמרו. ומה שחז"ל אמרו זה 1000%, לא 100%. המאור שבא עוזר, אבל בתנאי שאתה לומד את זה בצורה כזאת, בצורה אמיתית. כי כל הלימוד של כל עולם האקדמיה, אני כבר לא מדבר על הקבלה, שחבל על הזמן. אפילו התלמוד הוא לא נכון. הוא לא נכון. זה כמו שאתה תיקח צלחת אוכל, במקום להכניס אותה לפה, תכניס אותה לאף, ואחרי כמה זמן אני יודע, תנפח את נשמתך. ותגיד, איזה אוכל מזופת. מה? אתה לא הכנס אותו לפתח המתאים. יש פתחים, כמה פתחים בגולגולת. אם תכניס את האוכל ללא אוזניים, תקבל זיהום במוח. מה? יש פה. אם תיקח את האוכל לפה ולא תילס אותו, אולי תחנק, אולי תקיא, לא יודע בדיוק מה יהיה. בכל אופן, לא תרגיש שום טעם. יש מתודה. איך לומדים תורת אלוקים חיים? כל המתודה שלי לא נכונה. ולא זמן להיכנס. איזה? אני בדקתי את הנושא על בוריו. על הכל. אז ברור שמשם לא מגיעים לאלוקים. כל הגישה שלי היא פשוט טיפשית ומטומטמת. מפני שלא יעלה לדעת שאתה תלמד מתודה כלשהי מעצמך. פירוש. בן אדם לומד פיזיקה, הוא למד מהפרופסור של הדור הקודם, וזה ככה וככה, מתמטיקה זה ככה, ואנגלית זה ככה, וזהו. אתה תיקח עכשיו דם באנגלית, והאות A תגיד זה בא, והאות B תגיד זה ג'ה, מה אתה תדע? אתה לא תדע לקרות כלום, כי אתה החלטת שאתה מחליט מה זה האותיות, נו באמת. האותיות כבר כתבו לפני הרבה זמן, ו-A זה A ו-B זה בא. אם אתה תחליט לבד לתת את המינוחים, את הנחות יסוד, זה יהיה סך הכל מגדל שיקרוס עליך. זה מה שכתוב כאן. בעת אשר יגיע אדם בתורת השם, יקרא בדברי העניים, יבין בנועם המוסרים, יחרד לדברים ויבין לבו. הדברים האלה יכנסו. ואני אומר לכם, אני חי את הדברים עשרות שנים, לא היה יוצא מהכלל. לקחתי אנשים הכי אפיקורסים, הכי מה שאתם רוצים. אני מודיע לכם שהגמרא החזירה בתשובה יותר אנשים מאשר מסילת ישרים. אמור, רבנו אריזל כתב שלשבר הקליפות זה רק הגמרא. בכל דרגתי. יש לה כוח אנרגטי. אני כבר לא מדבר על מה שדיברתי על הדעת, על התבולה, הכל אמת. אבל הרבה פנים לתורה. יש לה גם כוח אנרגטי של שבירת הקליפות, זה דווקא הגמרא, המאור שבה. אבל לא חשוב, אפילו חומש כמו שאתם רואים, יקרא בדברי הנביאים והכתובים ויבין ויראה, תבדוק, תשאל, תחקור, תתפלמס, מה שאתה רוצה. זה אומר כמה רבנו יונה. לכן כשאדם שואל אותי מה הדבר הראשון שאני אעשה, הוא לא תלמד. כמה? שעה. יום אחד, זה היה שמחת בית השואבה, בא לי כאן בן אדם אחד במרפסת. הוא גבוה, יפה. אומר לי, שמעתי שיש לך בית ספר לגיור. זה נכון? הרבה שנים היה לי בית ספר לגיור, הבית ספר היחיד בעולם החרדי. הרב בקשי, שיהיה בריא, הוא ביקש ממני להקים את זה, הוא הרב ראשי. ושאלתי את הרב אלישי, הוא אמר, כן, חייבים, צריכים. קמתי. זה לא נכון, יש. אז הוא מראה לי, הוא בא כאן עם איזו חבירה גויה, מאוסטריה. הוא אמר לי, אולי אתה יכול לעזור לקדם לי את הגיור שלה. אמרתי לו, בסדר, אין בעיות. כשהיא תלך לבית ספר, המנהל של הבית ספר היה כאן הרב ניסן קפלן. היא תלך אצלו, יירשם, ובעזרת השם. ומה איתך? אמר לי, אני יהודי. אמרתי לו, נכון, אבל ללמוד תורה צריך גם יהודי. אני לא מוכן לקבל לבית ספר אם אתה לא בא ללמוד גם. אמר לי, אז כמה אני צריך ללמוד? אמרתי לו, שעה בשבוע. כן, מתי? אמרתי לו, מחר.
אפילו שהיה סוכן אותו שבח, חול המועד. סוכות, אמרתי לו מחר. מתי נוח כזה שעה? ככה, אמרתי לו, בוא, אני מסדר לך משהו. הוא בא מחר, שמתי לו אברך, למדו שעה. אחר כך התחיל, נגמר הבן הזמן, התחיל הזמן, הוא היה בא. פתאום, הוא התחיל לבוא כל יום. והוא הבן המוביד. כל יום, אתה יכול לסדר לי כל יום? אמרתי, בסדר, כל יום היה בשעה. מהשעה זה הפך לשעתיים. כל יום. אחרי חודש אני אומר לו, תשמע, הברורה שלך עוד לא הגיעה לבית ספר. אם אתה חושב שאחר כך אני אעשה לה אינסטנט, שהיא תבוא יומיים, שלוש, ואני אגייר אותה, זה לא מצאת את הכתובת. יש תוכנית לימודים. טוב, אני אדבר איתה, אני אגיד לה. טוב. הבחור כבר הגיע כל יום שלוש שעות. כל יום ישב כאן אחרי צהריים, אחרי עבודה, שלוש שעות למד. אחרי חודשיים אמרתי לו, תשמע, היא עוד לא באה, אני דיברתי עם הרב קלפלן, היא לא הגיעה. והם היו גרים יחד והכל. אמר לי, אני עזבתי אותה כבר. נפרדתי ממנה. קיצר, אחרי כמה זמן, הוא אומר לי, אני רוצה להיכנס לישיבה כאן. אני רוצה לבוא לגור כאן, הכל. אתה לא תבוא. נו, אחר כך הבחור התחתן, הבחורה בי... ועל התשובה מאיזה מסגרת וכדומה, מה אני אגיד לכם? הבחור הזה יודע בעל פה, אתם יכולים לבחון אותו, על כל נשים נזיקין. תלמיד חכם, לא רק תלמיד חכם, יראה שמיים בתכלית. אתם יכולים להגיד לו, קביט לך שיתפלל עליכם, צדיק. והכל משעה אחת. הכל משעה אחת. הכל מלימוד. אף פעם לא דיברתי איתו עם מישהו לו, כי אם הוא לא מתורה נכונה או לא נכונה, לא סמינר, לא ערכים, לא כלום. זה מה שכתוב כאן. המאור שבא. כי נר מצווה ותורה הוא. הקדוש ברוך הוא ברא מצווה, תרי"ג מצוות, אבל כל אחד נר קטן. והקדוש ברוך הוא ברא עוד משהו עוצמתי, מעבר להכל, תורה. והיא מהירה פנימה. מהירה. ורק היא יכולה לגרש את החושך. יכול באדם לקיים את כל תרי"ג המצוות, אבל הכל יבש. למה הוא לא מבין? הוא לא יורד לעומק העניינים. אבל אם באדם קיים מצווה עם התורה, זה מצווה אחרת. מי לנו גדול? מהרב אלישיב, זיכרונו לברכה. שכל התורה כולה הייתה מונחת במוחו ככה, ככה. עכשיו בהספד, ביום השנה, סיפר החתן שלו, כאן, הרב של השכונה, הגאון רבי עזריאל אוירבך, שפעם באו אליו מאוחר בלילה, מחברה קדישה, ירושלים, לשאול את אבא שלו שאלה מאוד מאוד קשה. קרה מה שקרה, ככה וככה, מה הם צריכים לעשות? הוא שמע, הוא חשב, הוא בדק, אמר להם ככה וככה. אבל אמר להם, מאחר והשאלה היא מאוד מאוד חמורה, אני מבקש תשאלו גם את המחותן שלי, את הרב אלישיב. אז אמרו לו, אבל בשעות האלה הוא כבר יושן, כי הרב הלך לישון כמו שעון, כל יום 10:30 יושן. 10 מכין תחנות, תחיל תחנות, 10:30 יושן. אמרו לו, עכשיו הוא כבר ישן, זה כבר אמצע הלילה. אמר להם, נכון, אני יודע. אבל בגלל חשיבות השאלה, תגידו לבני בית שאני אמרתי שיעירו אותו. טוב, רגע, ושיעירו אותו, בן אדם שהוא קם באמצע השינה יכול לענות לתשובות אליך, אני אומר לכם, הוא באמצע השינה יכול להגיד לכם כמו באמצע היום. אתם תעירו אותו, מיד הוא הוציא את התשובה והמשיך לישון. הכל אצלו מתוכנת, כמה להם. איך שתעירו אותו, תשאלו, הוא אומר את התשובה וזהו. זה תדעו מי זה. כל המציאות זה התורה. אז מה? מגיע עכשיו ראש השנה, פתח שולחן ערוך, למד הלכות שופר. מגיע סוכות, פתח שולחן ערוך, למד כל הלכות סוכה, הלכות לולב, הלכות זה, כמו ילד קטן. כל פעם חדש. כי כתוב בהלכה, 30 יום קודם החג, לומדים את ההלכות.
והוא אמר לכולם, שעושים את המצווה עם תורה שלמדת לפני כן, זה מצווה אחרת. כי נר מצווה ותורה. גם המצווה צריכה את האור של התורה. אם לא, היא כזאת, היא דהויה. היא מצווה, אבל היא דהויה. אבל אם למדת לפני זה את ההלכות, המצווה מהירה. אתה מחבר לה את הגנרטור, מחבר לה את האור הגדול, האור של התורה. ולכן גם כאן, אני אומר לכולם, וזה מצליח, תבינו לי. ואדם שואל, יש לי פלוני, חבר, אלמוני, בן דוב, וזה וכאן, איך אני מתחיל איתו? אני אומר, פשוט מאוד. תגיד לו, בוא נשב, נלמד משנה קטנה, ממסכת אבות. לא דברים מבהילים, לא דברים מאיימים. מסכת אבות זה דרך ארץ, זה מידות. תיקח חבר טוב, מה יעשה אדם. כל זה מכירים מסכת אבות. הכל בלועזית קוראים לזה אתיקה. תורת ההתנהגות. איך בן אדם יפעל? אין לו התנגדות. זה מוסכם עליו. זה מקובל עליו. אבל אתה לא קורא את זה מספר תרבות הנימוס. יש הרבה ספרים בכל שפה, מכל מיני דוקטורים ופרופסורים, איך מדברים, ואתה קורא איתו, זה מתורת אלוקים. התורה את זה מרבן גמליאל ואילל הזקן ורבי יהושע, זה עובר את הצינור של הקדושה. אז זה שאתה לומד איתו, הוא לא יודע, הוא לא מודע לזה, אבל הכנסת לו אור לתוך הווריד. ועכשיו חיברת לו לווריד אינפוזיה. הכנסת לו למשמעו. הרבה פעמים באים אליי אנשים, הנה רק השבוע היה כאן שני אנשים. הם רוצים להתקרב, אבל אומר, אשתי לא רוצה. והשני אותו דבר. אמרתי לו, בוא, תלמד איתה רק קצת, תגיד לה, בואי נלמד ביחד 5 דקות. אל תגיד לה, תעשי ככה, לא תעשי ככה, תשמרי שבת, עזוב, תן לה שתעשה מה שהוא רוצה. תקווה רק, בואי נלמד קצת. משהו לא דווקא דתי, פנאטי, קשה. ‫הלכות שבת, הלכות זה, ‫ואתה תראה לבד מה יקרה. ‫הכול מתהפך. ‫זה מה שאומר רבינו יונה. ‫הדברים שנכנסים אל תוך הלב ‫של התורה, היא משנה את הכול. ‫אבל הפוך, אשר לא שט ליבו ‫על דברי השם, ‫יכבד פישו עליו, ‫כי עניין שנאמר בירמיהו, ‫לא פחדו ולא קרו בגדיהם. ואמרו זכרונם לברכה בתלמוד ירושלמי, כל הלומד ואינו מקיים נוח לו שנתפקה שנות פנם. הוא לא יצא לביר העולם. ונאמר כתוב לו רובי תורתי, כמו זהר נחשבו. ונאמר בירמיהו, איך תאמרו חכמים אנחנו ותורת השם איתנו, איך אני לשקר עשה את שקר סופרים? זה אותם אנשים שהם לומדים תורה כביכול, אבל על זה נאמר בפרקי אבות. שאפילו לומד תורה, אבל מורה פנים בתורה שלא כהלכה, אפילו יש לו תורה ומצוות אין חלק רבה. זאת אומרת, הוא לומד בצורה מגמתית. הוא מראש יודע מה הוא רוצה, הוא מראש יודע מה הוא לא רוצה, והוא עכשיו מסרס ומסלב ומעוות גם את דברי התורה לפי הטעם שלנו, באמת. זה לא נקרא לומד, תלמד פרווה. יושע. אלוקים עשה את האדם ישר, ואז תראה שהתורה מתחילה לעבוד. התורה מתחילה לעבוד. זה מה שמלמד רבינו יונה. הדרך הרביעי של בן אדם להתקרב לעבודת השם, להתקרב לכל העניין של תשובה, הוא דרך התורה. כי עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושרת.